ימי החנוכה, כידוע, זה ימים של להודות ולשבח את הקדוש ברוך הוא על כל הניסים שנעשו לעם ישראל. מובא בספרים הקדושים שהימים האלה זה לא רק סיפור היסטורי שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על מה שהיה בעבר, אלא בשעה שאנחנו מתעוררים להודות לקדוש ברוך הוא על ניסי העבר, אנחנו ממשיכים את הניסים בהווה ובעתיד. ככל שאדם יותר מודה ומשבח את הקדוש ברוך הוא, על ידי זה יותר ממשיך חסדים, רחמים וניסים בחיים הפרטיים והכלליים. לכן קבעו שמונת ימי חנוכה אלה להודות ולהלל ולשבח על כל מה שהיה, ועל ידי זה אנחנו ממשיכים לכל השנה את כוח הרחמים והחסדים. מובא עוד שהיום הגדול ביותר בחנוכה זה נקרא היום השמיני, שזה נקרא זאת חנוכה. זאת חנוכת המזבח, שבה כל הפעולה וכל הרוחניות וכל השפע והאור של חנוכה מתכנס ומתמקד ביום הזה. לכן הצדיקים היו נוהגים ביום הזה להרבות מאוד בתפילות ובקשות, כי ידעו שאפשר להמשיך הרבה מאוד רחמים וחסדים ולהמתיק הרבה גזרות. ואנחנו נמצאים עכשיו בתקופה כל כך קשה של עם ישראל, אין בכלל, אין בפרט, שאנחנו רואים שכל העולם סביבנו רועש וגועש, ואף אחד מאיתנו לא יודע מה ילד יום. ועל זה הגמרא במסכת סוטה אומרת, על הימים האלה אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. לכן אנחנו בעזרת השם מתכוונים בזאת חנוכה להתחזק מאוד בתפילות, אנחנו מתכוונים להיות בקברות צדיקים ולבקש שבזכות הצדיקים הקדוש ברוך הוא ירחם וימתיק את הגזרות מעלינו ומעל כלל עם ישראל. כל מי שמעוניין שנזכיר את שמו בקברות הצדיקים מוזמן להתקשר למשרד, נשמח מאוד להתפלל ולהזכיר כל אחד, ובעזרת השם שבזכות החנוכה, בזכות האור הרוחני הגדול והעצום שמושב נשפע בחנוכה, נזכה להמשיך את זה לכל השנה, ועם ישראל יראה ניסים ונפלאות. חנוכה שמח.